ואנחנו נעבור למרצה הראשון שלנו. המרצה הראשון שלנו הוא דוקטור צבי הרטמן מאוניברסיטת תל אביב, והוא ידבר על לאו סילארד, מדען אטום ופציפיסט, ברומטר פוליטי בצוק העיתים. דוקטור צבי הרטמן כתב את קורות החיים המקוצר שלו באנגלית, אז אני אקרא אותו באנגלית. He has a PhD in Jewish history from Haifa University on the Jewish identity in a multi-ethnic society. It's a case study of the Transylvanian Jewry between two world wars. I took part in local and international conferences on Jewish identity, such as conflict between assimilation and Zionism and coexistence in multi-ethnic societies where Hungarian culture and language prevailed. I published articles on these topics. דוקטור צבי הרטמן הוא מומחה אמיתי וידוע בתחום של יהדות הונגריה, ואנחנו מזמינים אותו אל הבמה, בבקשה. יהדות הונגריה, יחסית לגודל אוכלוסייתה הכללית והיהודית, יצרה במרכאות שכבה רחבה למדי של גאונים יהודים במדעים שונים, חלקם זוכי פרס נובל. מתוך הרשימה הארוכה של המדענים אתמקד בלאו סילארד, אחד הפיזיקאים היהודים הבולטים של המאה ה-20, שהיה מיוזמי פיתוח פצצת האטום בשנות ה-30 וה-40 של המאה ה-20. אציג כאן שאלה של זהות יהודית-הונגרית של איש מדע מול אינטלקטואל שהוא איש עת סופר ועיתונאי בלה ז'ולט, כהתמודדות עם אנטישמיות גואה לאחר מלחמת העולם הראשונה בהונגריה, בכוונתי להציג עמדות הפוכות של היהודי ההונגרי המתבולל. לאו סילארד, שחי בשנים 1898-1964, נולד למשפחה יהודית מתבוללת בבודפסט, דור רביעי בהונגריה רבתי, במצב כלכלי מסודר. הוא נחשב אצל בני זמנו כגאון רב תחומי, ואם כי עיקר התעניינותו היה בפיזיקה או במתמטיקה. הייתי מחלק את תקופת פעילותו לשלוש תקופות. כתקופה ההונגרית הגרמנית, והשלישי זה התקופה של לונדון וארצות הברית. יהדותו עד גיל 21, הוא גר עם אחיו, אחותו, בווילה בוורוש ליגטי פושור, בבודפסט. רחוב זה היה מקום מגוריהם של אריסטוקרטיה ההונגרית ושל יהודים עשירים של אותם הימים. סילארד למד שם בתיכון הריאלי, לא רחוק ממקום מגוריו, כי אביו הועיד אותו להיות מהנדס כמוהו. לפי ספר זיכרונותיו של סילארד, הוא קרא כבר בגיל 10 את ספרו הקלאסי של אימרה מודאץ', הטרגדיה האנושית, שהשפיע עליו לטענתו לכל חייו. הוא השיג שתי מסקנות. אחת, החיים במצב הנוכחי נראים חסרי תקווה. לכן צריך למצוא משהו לשיפור משמעותי של המצב בעתיד. שתיים, אין להתייאש מכישלון זה או אחר, יש להמשיך לנסות להצליח ולהתקדם. מגיל צעיר הוא ניחן כברומטר פוליטי שמנטר כל הזמן את הסכנות האורבות לעולם. הוא גם היה מקורב לרעיונות סוציאל דמוקרטיים, וכאשר התחילה מהפכת הוורד הסתיו, בהנהגתו של הרוזן מיהי קארוי, עם נטייה פרוגרסיבית, הוא חש מקורב אל התנועה וגם לממשל הזמני שהקים הרוזן בסוף 1918. יותר מאוחר,
זה הדביק לסילארד תווית של שמאלני, לכאורה, כתומך כביכול בלקון הקומוניסט, שהקים ב-1919 את הרפובליקה הבולשביקית של הונגריה. סילארד ממש לא היה מתומכיו של קום, והסתייג ממנו מפורשות. סילארד לא נלחם בעד הזכות להתבולל בחברה הונגרית, כמו רבים מן האינטלקטואלים היהודים של תקופתו, סופרים, עיתונאים, אנשי רוח, וגם לא היה נגד הדבר. כבר אביו נולד בונגריה, וליתר ביטחון שינה את שמו משפיץ לסילארד, וגם אמו ילידת הונגריה. לפי הדברים שידועים לנו, לא דיברו בבית הרבה לא על יהדותם, וגם לא העלו אופציה להתנצר, כי לא הרגישו עד מלחמת העולם הראשונה שהשלטונות או הסביבה הקרובה הם עוינים כלפי היהודים. הוריו ומשפחתו הקרובה ראו את עצמם כחיים במקום הנכון בזמן הזה. אפשר לומר שמאז 1867 היהודים במרחב הלשוני ההונגרי הוזמנו במרכאות על ידי העם ההונגרי להיות הסטטיסטים בסטטיסטיקה ההונגרית ולהגדיל את מספר דוברי ההונגרית. ההתקדמות המטאורית של היהודים לא חדרה מיד לתודעתם של ההונגרים. עם חלוף הזמן, בעיקר תוך כדי מלחמת העולם הראשונה, בני הגר החלו לחשוש שהם יהפכו לצופים מן הצד בחברה של עצמם. הסכמי ורסאי או טריאנון במקרה של הונגריה, שהסתכלו בעיבוד שני שלישים משטחה של הונגריה ושליש מדוברי ההונגרית שלה, וגם המהפכה הבולשביקית שהזכרתי קודם של קון, היו בעיני ההונגרים כמזימה יהודית כוללת. כאשר סילארד רצה לקראת סתיו 1919 להירשם ללימודי הנדסה בבודפשט, חשב שקודם ייגש לאחד הכמרים הקלוויניסטיים ויבקש ממנו שירשום אותו כאחד הקלוויניסטים. אמו, שאומנם לא הייתה קשורה כל כך לשורשים יהודים מבחינת הדת, בכל זאת הסתייגה משהו מהצד של בנה. אבל אחר כך סילארד ניגש לאוניברסיטה, והרשויות שם טענו שלמרות שהצטייד בתעודה מן הכומר, ביניהם הוא נשאר יהודי וגם שמאלן, שתי מילות גנאי אחרי 1918. סילארד הבחין במהפכת הנגד של האדמירל פורטי, והוא חש שזאת לא רק סכנת בשוליה של החברה ההונגרית, לא רק כמה עשבים שוטים, כמו שהיהודים רבים רצו להאמין, אלא סכנה של ממש לבני דת משה וליסודות הליברליים בהונגריה, ובדצמבר 1919 לקח שתי מזוודות ויצא לכיוון ברלין. להוריו הוא אמר שאין מקום ליהודים בהונגריה, וגם ניסה לשכנע אותם ללכת בעקבותיו. רק אחיו בלו הצטרף אליו. בעצם לאו סילארד מגיל 21, כאשר יצא לברלין, ועד גיל 60 בעצם, היה נודד ללא דירה קבועה משל עצמו, גר במלונות או בסחירויות לטווחים קצרים, או אצל חברים קרובים בעולם הגדול. המעולם לא השייך למקום מסוים, אלא נס ממקום מסוכן אחד לאזור מסוכן פחות, ובעיקר מחפש פתרון לעולם בטוח יותר, לא רק לעצמו, אלא לציוויליזציה המערבית בכלל. בין השנים 1920-1933 הוא חי בברלין. שם למד ועבד עם גדולי הפיזיקאים והמתמטיקאים בגרמניה, יהודים ולא יהודים. ביניהם חתני פרס נובל כגון אלברט איינשטיין, מקס פלנק, מקס פון לאווה, וגם עמיתים יהודים הונגרים כמו הפיזיקאי יוג'ין ויגנר והמתמטיקאי ג'ון פון נוימן. עם איינשטיין למשל הוא עבד כשבע שנים על פרויקטים משותפים שכלל גם את הניסיון לבנות את המקרר הראשון. בזמן שהותו בברלין הוא הקים שלישיית חשיבה הונגרית, כאשר הוא ועוד שניים מעמיתיו היו יושבים בבתי קפה ודנים ברעיונות חדשים בפיזיקה ובמדעים אחרים. הטריו הונגריקה היהודים, כמו שאני קראתי להם, לאו סילארד הקלוויניסט, יוג'ין ויגנר הלותרני וג'ון פון נוימן הקתולי, שלושתם יהודים כמובן,
למדו דברים ביחד בברלין, היו פחות יותר קרובים בגיל, שתו קפה בבתי קפה בברלין ועשו סיור מוחות. הקשר של סילארד עם עמיתיו ההונגרים היה הרבה יותר אמיץ מאשר עם המדענים האחרים. למשל ב-1921 הוא פנה לאיינשטיין וביקש שיעביר שיעור פרטי עבורו ועבור עוד שלושה הונגרים, יהודים כמוהו, ויגנר, פון נוימן והפיזיקאי בדרך דינש גאבור, ונענה בחיוב, איינשטיין הסכים. הוא עצמו סיים תוך שנתיים את הדוקטורט שלו בהצטיינות אצל פון לאווה, חתן פרס נובל, ועתה סילארד הצעיר חילק את זמנו בין מחקר, סיור מוחות עם חברי הטריו וקריאה אינטנסיבית של העיתונים בגרמניה כדי למנוע איזשהו פרט מההידרדרות האיטית של הרפובליקת הוויימר ושהוא לא יהיה מודע לזה. בשבילו ברלין היה מין אלדורדו למחקר ואיש כללי פוליטי. כבר בראשית ינואר 1933, בטרם מונה היטלר לקנצלר גרמניה, התייעץ מיכאל פולני, פיזיקאי יהודי הונגרי ידוע נוסף, ושאל את סילארד מה לעשות. הנה, הציעו לי משרה במנצ'סטר, ואני מוברג היטב במעבדה שלי פה בברלין, מה אתה אומר לעשות? אז הוא אמר לו, תשמע, קח את הרכבת הראשונה, סע למנצ'סטר. כן, אבל פה יש לי כבר בסיס, אני כבר יושב חזק במקום הזה, ושם אני צריך להתחיל מחדש. כן, אני מכיר 12 שנה את אמר סילארד, את החברה ההונגרית, את החברה הגרמנית, ואני יודע, אני מצטט, שהגרמנים הם אנשים פרקטיים. נניח יגיד גרמני כלשהו, אני אתנגד להיטלר, מה יצא לי מזה? אאבד את ההשפעה שכבר יש לי. מה שמעניין, שפולני בהתלבטותו לא לעזוב, אם לעזוב למנצ'סטר, חשב באותה צורה, יש לי מעמד קבוע בברלין, מה אני אחפש במקום חדש, להתחיל משהו מחדש? לעומתו סילארד הביט שני צעדים קדימה כל הזמן, ויעץ לחבריו ההונגרים, סעו מכאן, ואכן כאשר סילארד היה כבר בלונדון, שמע שבסופו של דבר גם פולני היה במנצ'סטר. בשלישי לפברואר 1933, ארבע ימים אחרי שהיטלר הפך להיות קנצלר, סילארד רץ לבודפסט וניסה בניסיון אחרון לשכנע את הוריו לעזוב את הונגריה. הוא אמר שהיטלר הוא מטורף ושאם אתם לא תעזבו פה אין לכם עתיד. אבל ההורים אמרו, אבל אתה יודע, המנטליות ההונגרית, התרבות ההונגרית, אנחנו גדלנו עליה, מה אנחנו נעשה מה נעשה במקום אחר? ויתר להורים, אין מה לעשות, הוא חזר לברלין וב-31 למרץ 1933 הוא נס ללונדון. למחרת היה הצטרפות גדולה ברכבות, של אנשים אחרים שנסו מברלין, ואז הוא אמר, תמיד צריך להיות מספיק חכם כדי לעזוב יום אחד לפני. כאמור, סילארד, הברומטר, הקדים רבים מחבריו בבריחתו מברלין, וכמו שאמרת, ואחרים ברובם עזבו רק אחרי שגורשו. הוא עצמו התיישב בלונדון ב-1938, והעלה את הרעיון, הוא העלה את הרעיון כבר ב-34 של ביקוח האטום, זאת אומרת שהאפשרות לעשות ביקוח באטום שיביא לתגובת שרשרת, ותגובת השרשרת הזאת תגרום לאנרגיה מאוד גדולה שאין לה מקבילה בעולם או לא מוכרת, וזה יכול בעיקר מבחינתו לשמש אולי כנשק נגד היטלר המתעצם, שזה הייתה מבחינתו הסכנה הגדולה ביותר. אבל הוא פחד שלאותו הרעיון שיש לו, שעכשיו שזה רעיון מובן אליו, שגם הגרמנים יגיעו לאותה מסקנה. סליחה? אוקיי. אני אומר שהוא אומנם כבר חש
שאם הוא הגיע למסקנה הזאת ההגיונית מבחינתו, שאפשר לבקע את האטום וליצור אנרגיה חלופית, בעצם שמה שהפוך לאנרגיה האטומית, אז גם הגרמנים יכולים לעשות. הרי יש שם אנשים מאוד, מאוד רציניים של פיזיקאים גרמנים, גם אחרי גירוש היהודים. בגלל חשיבתו הרציונלית והמתעלמת משאלות רגשיות, סילארד לא נתן את דעתו שבגרמניה פיתוח הפצצה תיתקל בקשיים אידיאולוגיים, כגון סילוקם של כל הפיזיקאים היהודים הבולטים מגרמניה, עם כל הנזק שזה גרם לגרמניה. וגם התפיסה האידיאולוגית שזהו תוצר של מה שקראו במרכאות פיזיקה יהודית, הפצצה האטומית. דבר שבעיני היטלר יפגום בבניית הגזע הארי הטהור נטולת סממנים, עם סממנים יהודים. סילארד לא יכל לדמיין עד כמה האידיאולוגיה תכשיל את הגרמנים, ובסופו של יום גרמניה הנאצית תישאר בלי פצצת אטום עד סוף מלחמת העולם השנייה. ב-1938 סילארד עבר לארצות הברית, שם כבר שכה חברו הבכיר, עמיתו הבכיר, אלברט איינשטיין, ושניים מעמיתיו היהודים ההונגריים, ויגנר וטלר. בסוף 1938, אחרי ועידת מינכן, והוויתורים המפליגים של המערב להיטלר, סילארד החליט סופית שיוותר על המינוי של מרצה וחוקר שקיבל בנדיבות רבה מאוניברסיטת אוקספורד. הוא כתב לעמיתיו באוקספורד שהמלחמה מרחפת מעל פני אירופה, והוא מקנה בעמיתים אלה באנגליה שיכולים להתרכז במחקר טהור, כאשר הוא, סילארד, מתקשה להירדם בלילה בארצות הברית מפאת הסכנה העורבת על אירופה. כדי להבין את דרך התמודדותו של סילארד עם זהותו היהודית ההונגרית כאיש המדעים המדויקים, אני אציג בקיצור עמדה הפוכה של יהודי הונגרי, איש ספר, בלה ז'ולט, שהיה איש רוח, עיתונאי, סופר, כשלוש שנים יותר מבוגר מסילארד. אציג כאן בתמצית את הפער בין עמדה של איש מדעים לבין איש ספרות. שניהם היו חולמים בחקיץ. סילארד באמונתו שניתן לתקן את העולם בדרך רציונלית, ובלה ז'ולט שניתן לתקן את החברה ההונגרית תוך אזכור עברם המשותף לכאורה של העם ההונגרי והיהודי. סילארד דיבר כמו ברומטר פוליטי שרואה את שני צעדים קדימה, ואילו ז'ולט ראה היטב לכיוון אחורה. סילארד, איש העולם הגדול, אינטרנציונליסט ורציונליסט מושבע, שהשקיע את כל מרצו בהגנה על העולם הדמוקרטי, ודאגתו זאת האפילה לא מעט, לא פעם, אפילו על רווחתו האישית, תוך כדי ויתור על משרות חשובות שהוא יכול היה לקבל במחקר או בהוראה, כי זה הפחיד אותו שזה יגביל את תנועתו לפי הצורך. לעומתו, בלה ז'ולט, אינטלקטואל יהודי שהשפה ההונגרית הייתה כלי עבודתו ומעצב זהותו ומשמעות קיומו, לא יכול היה להשלים עם השינויים לרעת היהודים שחלקו וגברו בהונגריה אחרי 1918. סילארד, כזכור, עזב ב-1919 ולעולם הוא לא התגעגע יותר לארצו. סילארד, נכון, הוא העדיף להתרועע עם מדענים הונגרים יהודים בגרמניה וגם בארצות הברית, בני אותה מנטליות ודרך חשיבה, אבל בניגוד לבלה ז'ולט הוא לא ניסה להציל את מולדתו הישנה. באוגוסט 1939, ואני הולך לקצר פה, באוגוסט 1939 הוא פנה לשני החברים האחרים בטריו, ויגנר וטלר, והציע היהודים ההונגרים, הציע ששלושתם יפנו לאיינשטיין ויסבירו לו את החשש שכונן בליבו של סילארד מאז 1934, הסכנה שבהיטלר.
סילארד קיווה שהמדען הגדגול, עם המוניטין העולמי שלו, יצליח לשכנע את הנשיא רוזוולט בנושא זה, ובכתב ממנו יכול היה לסייע בעניין. אכן איינשטיין כתב מכתב, הוא אמר, זה לא הרעיון שלי, זה הרעיון של סילארד וקו, זאת אומרת, סילארד וחבריו. באוקטובר 39 המכתב הגיע לידי רוזוולט, הוא הסכים, אני מדלג פה, הוא הסכים לרעיון, הוקמה ועדה של אנשי צבא ושל אנשי מדע, שכלל ארבע יהודים הונגרים, את ויגנר, את טלר, את סילארד כמובן, ואת ג'ון פון נוימן, שהם היו חברי הוועדה של הוועדה האטומית שאמורה לבנות את פצצת האטום. זה לקח עוד איזה שנתיים עד 42, שזה ממש יצא לפועל, עד סוף 42 הוכחה התזה של סילארד ושל האיטלקי אנריקו פרמי, שאפשר בעצם ליצור את ביקוע האטום, את תגובת השרשרת ואת העוצמה האדירה של פצצת האטום. ובסוף המלחמה, זאת אומרת, בינואר 45, כאשר סילארד הבין שהיטלר כבר קרס, הוא עשה את כל המאמצים יומם ולילה כדי למנוע את הפצת הנשק הגרעיני שכבר היה מוכן. זאת אומרת, הוא פנה לכולם, הוא פנה, ניסה לפנות לרוזוולט, רוזוולט נפטר, פנה לטרומן, טרומן לא קיבל אותו, הלך לשר החוץ של טרומן, לברנס, ג'יימס ברנס, הוא גם כן אמר, בסדר, אבל אתה יודע, אתה מוצא שלך זה מהונגריה, נכון? אם אנחנו לא נמשיך לפתח את פצצת האטום, מה שיקרה שברית המועצות המתחזקת תשלוט על הונגריה, ואז סילארד אמר בתגובה, מה אתה חושב שהונגריה זה ראש, בראש מעייניי? אתה לא חושב שכל העולם, כל העולם בסכנה אם תהיה פצצה אטומית? זה עכשיו, זה היה לגבי השיחה של עם ברנס, הוא יצא מאוד מתוסכל מזה. ב-1960 הוא פגש את חרושצ'וב, הוא ישב לשיחה של שעתיים עם חרושצ'וב, הוא אמר, בואו שמעצמה אחת תפקח אצל השנייה לגבי פצצת האטום, וזה יהיה הערובה לאי הפצתו. זה לא הצליח כזה, כמו שאתם יודעים בעצם. ודבר אחרון שהוא כן הצליח, ביוזמתו קם הקו האדום בין חרושצ'וב לקנדי, שבין היתר הציל את המשבר בקובה. וזהו, זאת אומרת, הוא חי את מחצית חייו בפיתוח של הנשק האטומי ומחצית השני כדי למנוע את הפצתו. תודה רבה.